את משל האופניים לא תמצא בכל התורה כולה. את משל האופניים לא תמצא גם בגמרא, לא בראשונים ולא באחרונים וגם לא ברמב"ם. זה המשל, החיים כנמשל, מיגיד לרב דונין החסיד מחיפה. אז חסיד על אופניים ועושה לו את חשבון חייו, ורואה באופניו את הקשר עם חייו. אם הוא מזיע קשה לו להגיע, ידע שהוא בעלייה. אך אם הגלגל מתגלגל מאליו וזה קל, הוא נמצא בירידה וחבל. ואם הוא עוצר על מקומו, הוא עומד ולא זז, אז הוא בטוח שיבול. זה הכל. זה משל האופניים, מספרים אותו בכל מצב. מה חושב חסיד בינתיים כשהוא עץ על אופניו? אם הוא מזיע קשה לו להגיע, ידע שהוא בעלייה. אך אם הגלגל מתגלגל מאליו וזה קל, הוא נמצא בירידה וחבל. ואם הוא עוצר על מקומו, הוא עומד ולא זז, אז הוא בטוח שיפול. זה הכל. אם הוא מזיע קשה לו להגיע, ידע שהוא בעלייה. גלגל מאליו וזה קל, הוא נמצא בירידה וחבל. ואם הוא עוצר על מקומו, הוא עומד ולא זז,